נולי! נושי! פיצי! מור! מור! מוריס! תדליק את הטלוויזיה כבר! Carrie Bradshaw, love of my life. Will you marry me? שנהנים. כן. אני בוחרת את הבגדים שלי במקלחת. במקלחת? המקלחת זה הרגע שלי להתעורר. אני לא מתקלחת בשביל הניקיון, אני מתקלחת בשביל להתעורר בבוקר. במקלחת אני חושבת מה, אם יש לי פגישה היום, אם אני אפגשת עם מישהו, אם אני סתם נמצאת במשרד, אם יש לי מלא דברים לעשות ואני צריכה שיהיה לי נוח, ואז לא לשים עקבים ולשים נעל שטוחה, אני מתחשבת בכל הדברים האלה. זה אחלה רעיון. מדהים. כי בסופו של דבר אני באה לעבודה לעבוד. עכשיו אני מעביר את רשות הדיבור למאמן שלנו. היה 10 שנים מאוד מאוד קשות של ויכוחים, מריבות, אבל בסוף ידעו לשים הכל בצד. את כל הלחץ מהתקשורת, מחנה, מהמשפחה, ובסוף זה הגיע. סוף סוף הוא הציע, סוף סוף היא אמרה לו כן. סוף סוף... מה אתה מדבר? מה הקשר זה לאליפות? מי אכפת מהאליפות בכלל? עדי ומורס מתחתנים, מה אתה מטומטם? סליחה, ועכשיו פרק חדש בסדרה המהירה ביותר ביקום. בקיצור, זה לקח קצת זמן, אבל הם מתחתנים. בואו ניקח אתכם לתחילת הסיפור. הם הכירו לפני 10 שנים, ומאז האיצי פיצי זה מחלה. אני לא באמת אקח אתכם לתחילת הסיפור. בואו נתקדם קצת קדימה. האהבה שלהם היא אהבת אמת. פעם אחת הם נפרדו. כמובן, חזרו להיות ביחד. מוריס חזר מהטיול רגוע וידע לקחת את הזמן וליהנות מהחיים. ואז הוא עבר לדירת הרווקים האולטימטיבית. לכדור הזה! מאמי! היום אתה הופכת כביסה! אוי, בחיים לא מספיק! בואו תחלפו לדודו, עכשיו הנה מרביץ לו! בעיטה! אחרי שתעזור לי רק לקראת לצאת תחכילי למטה. ואז עדי הטילה את הפצצה. So come on and let's move! התכוונתי את הפצצה. איזה כלב רגוע ז'קי הזה. ממש כלב מושלם. הכי טוב שהם לקחו אותו לאילוף. אוי חמודי, מה עשית? אבל אם כבר תל אביב, אין כמו לצאת עם החבר'ה. כן, 5 דקות אנחנו שם. לי, איזה? מעניין. סתם אומר, כי אנחנו בלחץ. אני הולכת להחליף. נו, מאמי, מה קורה? נו. נו, מאמי, אני מוכנה. ככה זה איתוש. תמיד מתוקתקת. עד הפרט האחרון. חכו תראה איך יוצא אותנו לטיולים בשטח. Come fly with me, let's fly away. ואז מוריס הבין, זאת האחת.
יואו, אני לא מאמינה איזה התרגשות, אבל איך אתה מציע לי מנהלי ספורט? בקיצור, תתחתנו כבר, יא רבא, גמרתם אותנו. טוב, ציבו לישון, אין מה לראות.